גם אנחנו נהיה בפסטיבייט, 11 לדצמבר, ביום ראשון, והמילה הכי אהוב לנו בעברית זה מוש. יאללה, בוא נגן. שלום חברים, זה אוהד ריין, אני מאוד מתרגש להופיע בפסטיבייט שמתקיים ביום ראשון, 11 לדצמבר, פה במלבורן, העיר שעכשיו אני קורא לה בית, כי עברנו לפה לפני כמה שבועות. אני נגן שם סט עם סיימון סטאר המוכשר, בואו בהמוניכם. והמילה האהובה עליי בעברית היא כנראה זרבובית. ביי!